שלום לכם ילדים, גם קטנים וגם גדולים. שלום לכם לכל המשפחה. אני שמחה שהצטרפתם עליי היום לשיעור מחול ותנועה. והיום אנחנו הולכים ללמוד שפה. כן, בעזרת התנועה נוכל ללמוד שפה. אתם יודעים שלפעמים אנחנו רוקדים עם מוזיקה ולפעמים לא. אבל מה עושים בעצם אנשים שקצת מתקשים בשמיעה או לא שומעים בכלל? נכון, קוראים להם כבדי השמיעה. יש להם שפה משלהם. אמרתי לכם שלום בשפת הסימנים. תודה. מצוין. נכון שזה נפלא? אז היום אנחנו נלמד שיר. אבל לפני כן, מה אנחנו צריכים לעשות? לחמם את הכלי שלנו. כמו כשאנחנו מציירים או רוצים לעשות פאזל, אנחנו מביאים את הפאזל, אנחנו צריכים להביא את הגוף שלנו ולהניע אותו לפני שנוכל לרקוד. נלמד שיר בשפת הסימנים. ואחר כך נלמד ריקוד שאפשר לרקוד אותו בכל העולם. וגם מי שלא שומע יוכל ללמוד את התנועות שלנו ולהצטרף אלינו. אז אתם מוכנים? אז עזיזו הכל, כל מה שיש לכם בבית. הביאו כיסא ואנחנו נתחיל בחימום. אני קודם כל אשיר ואראה את התנועות, ואחר כך תעשו בלי ורק עם המוזיקה ותראו איזה שפה נפלאה. נשב על הכיסא. מי שאין לו כיסא והוא יושב על הספה בסלון או על הקורסה, יכול גם לבחור לשבת על הברכיים ועל השוקיים. אני אשב על הכיסא ומיד נתחיל. שלום לך אגב, זקוף כמו חצב. עכשיו הוא מתעייף, לאט לאט כופף. רוצה לרוץ קדימה, חוזר בחזרה. ושוב פעם מזדקף, גבוה לתקרה. כופף הראש ימינה, חוזר בחזרה. ושוב לצד שני, חוזר אל התקרה. סובב הגב, עצור. עצור. סובב הגב, חזור. מחה, עצור. נכון שזה פשוט? בוודאי שזה פשוט. ועכשיו אפשר להוסיף לזה מוזיקה. אז בואו נזיז את הכיסא הצידה ונתמקם ונוסיף לנו מוזיקה. מוכנים? מתחילים. שלום לך אגב, זקוף כמו חצב. עכשיו הוא מתעייף, לאט לאט כופף. רוצה לרוץ קדימה, חוזר בחזרה. ושוב פעם מזדקף, גבוה על התקרה. הראש כופף הצידה, חוזר. נכון, צד שני. סובב אגב עצור. צד שני. מה דעתכם שנעשה את זה גם בפיסוק? וואו, הכי גדול שאתם יכולים. שלום לך אגב, זקוף כמו חצב. עכשיו הוא מתעייף, לאט לאט כופף. רוצה לרוץ קדימה, חוזר בחזרה. ושוב מזדקף אל התקרה, הראש כופף הצידה, חוזר. נכון! אני רואה אתכם! צד אחד! קפיצה! מחייה! הופ! עכשיו אני לא מדברת בכלל. אני כבר כל כך חמה, אני ממש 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 מוכנה. היי,
מתנה. ממש כמו בתמונה. זו התנועה למתנה. עיגולים רסיסים. תודה. אנחנו הולכים ללמוד עכשיו שיר עם תנועות. כן? של כבדי השמיעה. קוראים לזה שפת הסימנים. חזרו אחריי. שפת הסימנים. את השיר כולנו מכירים. קוראים לו מתנות קטנות. זה המתנה שלנו, האנשים השומעים, לכבדי השמיעה. שקצת נוכל להראות להם את מלוא האהבה. מוכנים? אני אלמד את התנועות ואחר כך נשים מוזיקה. מתנות קטנות. מישהו שלח לי מתנות קטנות. רסיסים של כוונות. עיגולים של אמונות. מתנות קטנות. מישהו שלח לי מתנות קטנות. כמו הכוח לקבל את מה שאין, את מה שיש. מה עוד אפשר כבר לבקש? נעשה את זה שוב? מוכנים? בוודאי! התקרבו אליי, שתראו אותי מקרוב. בשפת כבדי השמיעה משתמשים בהבעות הפנים ובידיים, בחלק העליון. מתנות קטנות. מישהו שלח לי מתנות קטנות. רסיסים של כוונות. עיגולים של אמונות. מתנות קטנות. מישהו שלח לי מתנות קטנות. כמו הכוח לקבל את מה שאין, את מה שיש. מה עוד אפשר כבר לבקש? מוכנים שנעשה את זה עם המוזיקה? וכשתהיה מוזיקה אני לא אדבר. ואם התבלבלנו וטעינו, זה בכלל לא נורא. כי השידור הזה מוקלט ואפשר לראות עוד פעם ועוד פעם עד שנלמד. אז בואו נשים מוזיקה. הצטרפו אליי. מתנות קטנות, מישהו שלח לי מתנות קטנות, רסיסים של כוונה, עיגולים של אמונה. מתנות קטנות, מישהו שלח לי מתנות קטנות, כמו הכוח לקבל את מה שאין, את מה שיש. מה עוד אפשר כבר לבקש? אלופים, תראו כמה שזה קל. זה תנועות שאנחנו מכירים. תזכרו אותם, ואולי עוד פעם נמשיך ללמוד עוד משפת כבדי השמיעה. ואתם יודעים, הבטחתי שאנחנו מסיימים תמיד בשיר וריקוד, כי מה אנחנו הכי אוהבים? לרקוד. וכשאנחנו קופצים, כבדי השמיעה מצליחים להרגיש ברגליים את רטט המוזיקה. אז הם יצטרפו אלינו גם עכשיו. בואו נלך לקפוץ ביחד, אבל נלמד את הריקוד. כל ילדים קופצים רוקדים. שני צעדים לצד אחד. צעד סגירה עם יד. צעד סגירה מחייה. צעד סגירה עם יד. צעד סגירה מחייה. שני צעדים קדימה. צעד צעד בעיטה. קפיצות. בסיבוב. וסיימנו. ושוב שני צעדים מחייה. שני צעדים, תנו לכל הגוף לזוז. שני צעדים בעיטה, חזקה, קפיצה, קפיצה, קפיצה. נשים את הידיים על המותניים. נשים את הידיים על הכתפיים. נשים את הידיים על הראש, ונספור. 1, 2, 3. ביחד איתי. 1, 2, 3. מעולה. כמה שזה קל, ואם התבלבלתם זה לא נורא. העיקר שנרקוד, ויהיה לנו נפלא. הנה המוזיקה מצטרפת אלינו. אתם מוכנים להעיר את כולם? את השכנים, את האחים, גם הקטנים והגדולים. כולם, כולם! כולם! בואו נרקוד!
קופצים רוקדים כל הילדים קופצים רוקדים קדימה ביתה כל הילדים קופצים רוקדים מרימים את הידיים גבוה לשמיים כל הילדים קופצים רוקדים מחייה חזקה איפה הביתה שלכם? שוב מרימים את הידיים גבוה לשמיים נשים את הידיים על המותניים נשים את הידיים על הכתפיים נשים את הידיים על הראש נזכור אחת, שתיים, שלוש שוב, לצעדים כל הילדים קופצים רוקדים ביתה גדולה. כל הילדים קופצים רוקדים. וואו. מרימים את הידיים גבוה לשמיים. איזה כיף זה. ממש נפלא. עכשיו, בסוף לכל דבר, בכלל. אז תראו לכאן שעשה, ותראו לנו מצטרפות. וואו, כמה שזה כיף לרקוד. ריקוד זה שפה, זה שפה מתוך הנשמה, והיא עושה כל כך כל כך שמח. אז אני רוצה להזמין אתכם ולהזכיר לכם שהיום חיממנו את הגוף, כמו בכל שיעור, והיום למדנו את שפת כבדי השמיעה. תודה. רקדנו לצל השיר מתנות תנות, אבל לא סתם רקדנו, אלא רקדנו בשפת הסימנים של כבדי השמיעה, אז תתאמנו על זה. ותעשו שמח. ובסוף רקדנו כמו תמיד לשיר הילדים קופצים רוקדים. ויש לכם של לינק, תביאו את ההורים עם מצלמות. סירקו את הלינק. לא אתם, ההורים. אתם גם יכולים בעצם. ואז אולי נצליח לגרום לכולם בעולם לרקוד את הריקוד הזה. איזה מדהים זה יהיה. וניפגש בפעם הבאה. אני בטוחה. לא לשכוח. תודה.